יכולים לסכם את 2019? Okay, look yourself in the mirror and repeat after me. I will not blabber on for 30 minutes. Are we ready to do this? We are ready. Oh, רגע. אז היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד זירדון, תודה שחזרתם לערוץ שלי. אנחנו פותחים את 2020, אנחנו פותחים עשור חדש. מי היה מאמין שאני אהיה עדיין ביוטיוב ב-2020, כשאני פתחתי את הערוץ שלי ב-2012? לא יאמן. אני ממש לא רוצה שהסרטון הזה יהיה ממש ארוך, אז אני הולכת ככה לדבר על כל מוצר נורא נורא מהר, אבל זה סרטון סופר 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 חשוב. אני במהלך השנה מנסה כל כך הרבה מוצרים, כדי שבסופו של דבר אני אוכל להמליץ לכם על מה אני כן אוהבת, מה אני פחות אוהבת וכולי. והשנה, האמת, כאילו השנה לא הייתה מאוד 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 מרגשת. יש לי דברים שבכל זאת אני כמובן הולכת להמליץ, יש לי הרבה דברים שאני הולכת להגיד לכם שהם היו מאכזבים השנה, וגם הדברים שכאילו אהבתי, לא ממש התרגשתי כמו פעם. אני חושבת שזאת הייתה סך הכל שנה די משעממת בעולם האיפור. בואו נקווה ש-2020 יביא איתו מלא דברים חדישים, מגניבים, מרגשים, ובעיקר דברים ממש טובים. אז היום גשום ומבול בחוץ, אם אתם תשמעו רעשי רקע, זה הרוח המטורפת שמעיפה את הכל מחוץ לבית שלי, בגלל זה גם אני אנסה עם התאורה שבאמת תראו, אבל זהו, בגלל זה אם יש אווירת לילה בסרטון הזה, לא, לגמרי אני מצלמת באמצע היום, אבל ממש חושך בחוץ. אז בואו נתחיל קודם כל עם טיפוח. במהלך השנה הודעתי לכם שהפכתי להיות הפרזנטורית של דרמלוג'יקה, ויחד עם זאת ניסיתי כל כך הרבה מוצרי דרמלוג'יקה השנה. אני הפכתי להיות הפרזנטורית שלהם בעקבות זה שהמלצתי באורך, במהלך השנים, על באמת מוצרים שלהם. אז אני ממש לא ממליצה על מוצרים שלהם בסרטון הזה בגלל שאני פרזנטורית, ואני בטוחה שאתם יודעים את זה, והסרטון הזה לא נעשה בשיתוף פעולה איתם וממש לא ממומן. שום דבר כאן כמובן לא ממומן, אני בחיים לא יקבל כסף בשביל להמליץ על מוצר, אבל אני כן רוצה לדבר איתכם על כל המוצרים של דרמלוג'יקה שפשוט התאהבתי בהם השנה. אחד שפשוט שכחתי להביא אותו לכאן, אבל אני רוצה רגע להתעכב ולדבר עליו, זה הרטינול, שמאז שילדתי אני משתמשת ברטינול שלהם כל לילה, הוא 0.5%, ככה שהוא לא מאוד מאוד אגרסיבי גם. עכשיו בחורף אפשר להשתמש ברטינול. רטינול, אני יכולה לעשות סרטון שלם על המרכיב הזה אם זה מעניין אתכם, אבל בגדול זה משהו שעושה התחדשות לתאים, פילינגים וכולי, נהדר להילחם בהזדקנות של האור, נהדר לפיגמנטציה, נהדר גם בטיפול באקנה, מרכיב מדהים, אבל החיסרון בו זה שאסור להשתמש בו בחשיפה לשמש ממש, וכמובן בהיריון. ואני, בוא נגיד את האמת, בחמש שנים האחרונות הייתי כל הזמן בהיריון, ומתי שלא הייתי בהיריון אז היה קיץ, אז לא יכלתי להשתמש ברטינול, וסוף סוף אחרי הלידה ישר התחלתי להשתמש ברטינול, ויש עכשיו את כל עונת החורף. הרטינול שלהם מדהים, כל הפיגמנטציה שהתחילה לי על המצח במהלך ההיריון האחרון פשוט נעלם תוך חודש, וממש ממש שיפר משמעותית את הפיגמנטציה שיש כאן, תוך חודש תוצאות מדהימות. אבל שכחתי להביא את המוצר הזה, כי זה לא היה המוצר שחשבתי עליו כשרציתי להמליץ על טיפוח. כי בוא נגיד את האמת, במהלך השנה, רוב השנה הייתי בהיריון, נכנסתי להיריון בחודש פברואר, ואני השתמשתי בסדרה המדהימה הזו, קוראים לזה, למה אני עם השרוולים ככה? זה כל כך לא מחמיא. That's better. אז אני הייתי במהלך כל השנה עם הסדרה הזו של ה-Pure Light ו-Pure Night. יש גם סרום, פשוט סיימתי אותו, אז אין לי כרגע אותו פה. אבל הסדרה הזו מדהימה, זה גם מטפל בפיגמנטציה ללא רטינול, ככה שמותר להשתמש בזה בהיריון. וב-Pure Light הקרמיום יש SPF 50 כבר. סדרה מדהימה, אני חושבת שמאוד מאוד שמר על האור שלי במהלך ההיריון. ה-Pure Night עושה פשוט, זה לחות מושלמת, הבלנס הנכון מבחינתי בכמה שמרגישים לחות על הפנים וכמה שלא. אני לא רוצה יותר מדי לחפור, אבל אם אתם מחפשים סדרה מהממת שתילחם בפיגמנטציה ושמותר בהיריון ושלא צריך לדאוג על חשיפה מהשמש ושהיא קצת יותר עדינה נגיד מרטינול, סדרה מעולה. אבל מעבר לסדרה הזו באמת יצא לי לשמש בכל כך הרבה מוצרים של דרמלוג'יקה, הטיפוח גוף שלהם
אימאלה, הסרום ביולומין, שזה הסרום של הויטמין C, זה היה מומלצי 2018 בשבילי, אבל עדיין חולה על המוצר הזה, חולה על ה-barrier repair, חולה על ה-skin essence mask, על ה-skin hydrating mask, על ה-redness essence, redness relief essence, יש כל כך הרבה מוצרים, על ה-rapid renew peel, יש כל כך הרבה מוצרים שלהם שאני באמת כל כך אוהבת, גם הסרום שאימא שלי המליצה, אני לא יכולה להמליץ באופן אישי, אבל אם את בגילאים של אימא שלי, וואו, אימא לאיזה סרום מדהים. בקיצור, מלא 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 דרמולוג'יקה. אני מסכמת את השנה הזאת בזה ש... איזה כיף שאני הפרזנטורית של דרמולוג'יקה, באמת, כי אני מקבלת את המוצרים האלה וזה פשוט נורא נורא כיף לי. אבל מעבר לדרמולוג'יקה יש עוד קצת טיפוח שאני רוצה לדבר עליו. גלם גלו עשו כמה השקות השנה מאוד מאוד מרשימות. אחד מהם זה הסופר סרום. ממש, הם עשו כל מיני דברים, הם עשו שמן עם פחם שמדהים. באמת, שנה ממש טובה לגלם גלו. בקיצור זה ה-6 acid refining treatment, יש כאן שישה חומצות שאני מאוד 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 אוהבת את כולם, לקטית. תגידו שלום לאורח שלנו. היי ג'אנגו לולו, בבקשה לא לנבוח, אני באמצע סרטון. אז יש בסרום הזה שישה מרכיבים, שישה חומצות, שש חומצות שאני מאוד מאוד אוהבת, וכולם ביחד פשוט מדהים, לקטית, פירובית, מנדלית, גליקולית, סליצילית, קיצור מלא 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 חומצות, זה מדהים מדהים מדהים, אני ממש ממש אוהבת את הסרום הזה. במהלך השנה יצא לי גם לעשות שיתוף פעולה עם טוני מולי, וככה בעצם בחנתי את כל המוצרים שלהם, ואני פשוט התאהבתי בשני מוצרים שם מבחינת טיפוח, זה ה-White Magic, Panda's Dream White Magic Cream. אני לא אחפור כי עשיתי על זה סרטון, אז אם מעניין אתכם פשוט כנסו לסרטון של טוני מולי שעשיתי ותראו, גם הקרם המדהים הזה שמגיע בתוך הכלי היפה של העגבנייה, שני מוצרי טוני מולי שלגמרי עשו לי את השנה. זה בגדול מבחינת 2019 לטיפוח, כי באמת הייתי בהיריון, אז לא יכולתי להתנסות ביותר מדי, וכמו שאמרתי, התבססתי בעיקר על דרמולוג'יקה השנה. אבל בואו נעבור לשיער, כי יש לי מלא... רגע, סליחה. אם אנחנו מדברים על טיפוח, ואנחנו מדברים כאילו על... you know, כל הדברים האלה, אני גם רוצה לדבר איתכם על תוספי התזונה. בעצם גם דיברתי במהלך השנה, זה נמכר אצלי באתר, אבל זה לא מוצר שלי, אבל הסיבה שהכנסתי אותם לאתר שלי, כי אני כל כך מאמינה בהם, ופשוט אתם לא מבינים את כמות הפידבק שאני מקבלת מהנשים שקנו את זה, ואמרו לי, אימא לה, אשלי, זה ממש עשה לי טוב, הכמות הלקוחות שקונות את זה בקנייה חוזרת, וככה זה בעצם מוכיח לי שהמוצר הזה באמת עובד, וכמובן שעם הניסיון שלי, הברייטנס, הטיימלס והבלנס, התוספי תזונה שפשוט כל העולם, אני חושבת ש-2019, 2018 ו-2019 פשוט ראינו מלא מלא מותגי טיפוח מוציאים באמת סדרות של תוספי תזונה שמשלימים את הטיפוח גם מבפנים, כי כמובן אנחנו לא יכולים לעשות הכל רק מלהניח על האור, הרבה קשור למה שקורה גם בתוך הגוף שלנו, ויטמינים, מינרלים, כל מיני דברים שאנחנו יכולים לקבל או דרך התזונה שלנו, ואם אנחנו לא מקבלים את זה דרך התזונה, אז להוסיף את זה עם תוספי תזונה, ואנחנו באמת רואים את ההבדל בפנים, בשיער, בציפורניים. זה טרנד שככה אנחנו רואים בשנים האחרונות, וב-2019 הכנסתי את המוצרים האלה לאתר שלי, ואימאלה, זה באמת, אני חושבת ששינה את ה... שינה להרבה הרבה עקבות שלי את הפנים, ואני ממש שמחה על כך. אז כרגע אין את זה במלאי באתר, אני יודעת, אבל אני מקווה ממש בימים הקרובים לחדש את המלאי. שוב, זה לא מוצר שלי, אבל כן. אז זה לגבי טיפוח, עכשיו נעבור לשיער, כי זאת הייתה שנה מאוד משמעותית בשבילי בתחום השיער. בואו נתחיל ממה שיש בתוך השקית, שקית של אמיר בקשי. הרבה שאלו אותי למה הפסקתי ללכת לאמיר, זה לא שהפסקתי ללכת, פשוט אמיר, החיים שלי חולה עליו, הוא פשוט רחוק ממני, ולא כזה נוח לי תמיד להגיע לשם, ופשוט התחלתי לשלב בין שאולי, שהוא המעצב שער שלי במשך שנים, לבין אמיר, שהוא רחוק ממני, אבל הוא החיים שלי, אבל את תוספי השיער האלה של שייפ טייפ, מה שעשיתי בתחילת השנה, חולה על זה, הסיבה שהוצאתי אותם זה פשוט, זה היה לי ממש כבד בתחילת ההיריון ומציק כזה, ופשוט הייתי, הוספתי יותר מדי. עכשיו אני נותנת לשיער שלי קצת יותר לגדול, ואני אחזיר אותם בוודאות, בגלל זה אני שומרת עליהם, הם מעולים, השייפ טייפ הזה, שפשוט שמים את הטייפ,
מעולה. אם אתם מחפשים תוספות, אמרתי תוספי שיער, תוספות. אז שייפ טייפ, נהדר. אם אתם רוצים המלצה לגבי איפה לעשות את זה, לכו לאמיר. אמיר בקשי בחולון, חיים שלי. הסיבה השנייה שבעצם חזרתי לשאולי, שאולי לב, שהוא גם החיים שלי ברמת השרון, באמת, לא צריך שיהיה מעצב שיער אחד שהוא החיים שלנו, אפשר גם כמה. אז הוא בעצם עובד עם קרסטס ולוריאל, ואני מאוד רציתי לעשות שיקום טוב לשיער שלי, בעיקר גם כי הייתי בהיריון, הרגשתי שהשיער שלי כבר צריך את זה, קיבלתי כבר תגובות ממכם שהשיער שלי כבר לא נראה בריא כמו פעם, ואני לגמרי לקחתי את זה לתשומת ליבי, זה נכון. הרגשתי שפשוט אני צריכה לשקם את השיער, ושאולי עשה לי את זה עם המוצרים של קרסטס. בטח ראיתם את הטיפולים שהתחלתי לעשות, אז האמפולות האלה של קרסטס, יחד עם הבוסטר הסגול, שהוא מיועד באמת לשיער עם גוונים כמוני של בלונד, פשוט שיקם לי את השיער, השיער מרגיש שוב נעים, בריא. הסמארט בונד של אוריאל זה חומר שבעצם קונים את זה במספרה, רק במספרה, ובעצם זה, מכניסים את זה ממש לתוך הצבע, כשעושים צבע וחופפים עם זה במספרה, אפשר גם, יש גם שלב שלוש שעושים אותו גם בבית, זה משהו שמאוד מאוד עוזר לבריאות של השיער אם אתם עושים גוונים, כי כמו שאתם יודעים גוונים מאוד פוגע בשיער. אני מצטערת אם אתם שומעים את הרוח ואת הגשם, זה עושה פה מלא רעש על החלון. בקיצור, המוצרים האלה של קרסטס מדהימים, ואני גם מאוד רוצה להמליץ על השמפו וקונדישנר שאני השתמשתי בזה, כאילו אני משתמשת בזה ומשתמשת בזה כבר איזה חצי שנה, אני צריכה שוב חדש כמו שאתם רואים, זה הבלונד אבסולו, בלי את... לא אבסולוט, בלונד אבסולוט. קיצור, אם יש לכם גוונים, מהמם, הוא משאיר מין ברק וגלו יפה לבלונד. אני רוצה גם לדבר איתכם על סדרה מעולה, ממש ממש טובה של המיקה, קוראים לה The Cure, זה מה שאני משתמשת גם על הבנות שלי וגם על עצמי בין לבין. אני לא אוהבת כל יום או כל פעם שאני חופפת להשתמש באותו שמפו, אני אוהבת כזה to mix it up. ה-Cure מעולה, אם אתם רוצים, איך הם קוראים לזה? Repair. זה סדרת רפר. אם אתם רוצים בעצם שיער חלק, נעים, זה מעלים פריזיז, הוא ממש ממש מעולה. אני משתמש בזה, כמו שאמרתי, על הבנות שלי. זה פשוט, אין צורך במשהו שמוציא קשרים אחרי, כי סדרה מעולה מעולה של המיקה, The Cure. כמובן שאפשר להשיג את המיקה או באתר של המיקה, או בגילטי. ועוד מוצר של המיקה שיצא לי לנסות לא מזמן, אבל הוא game changer מבחינתי, זה הפנטום, זה ה-Hydrating Dry Shampoo Foam. הוא מדהים, הוא וואו, אתם לא מבינים, שמים את זה, את לא צריכה לחפוף שלושה ימים. יואו, שמעתם את המרעמים? אימאלה. אז זה בתחום השיער, ובואו נעבור מיד לתחום האהוב עליי, האיפור. אני רוצה להתחיל עם שני קונסילרים, שאלה הקונסילרים שפשוט השתמשתי בהם במהלך כל השנה. זה נגמר, אבל שמרתי אותו גם בשביל שאני לא אשכח את הגוון שלי כשאני ארכוש אותו שוב, וגם בשביל שאני אוכל להראות לכם. זה הקונסילר של לורה מרסייה, קוראים לו... וואו, זה כל כך קטן. Flawless Fusion Ultra Longwear Concealer. אני בגוון 1N. קונסילר מושלם. באמת, אני מתה עליו. הכיסוי שלו לא גבוה מדי, לא נמוך מדי, לא מבליט כמטוטים. הוא עמיד, יחסית לא הדבר הכי עמיד, אבל הוא פשוט מעולה. קונסילר טוב, my go-to ליום-יום לגמרי. אם אני רוצה משהו שהוא קצת יותר עם בסיס, קצת יותר מחסה, קצת יותר עמיד, אני הולכת לפנטי ביוטי. הקונסילר הזה בגוון 130, אני משתמשת גם ב-130, גם ב-120, גם ב-140. אני עושה עם זה highlight, זה אינטנס מבחינת הפיגמנט, ואם נגיד אני הולכת לאירוע בערב, או אני מצטלמת, או אני נגיד היום לצורך העניין השתמשתי בזה, ממש כאן אתם יכולים לראות איך הוא מאיר לי, מעולה מעולה. שני קונסילרים באמת באמת מצוינים. בתחילת השנה אני חושבת? אני חושבת שזה היה תחילת השנה. אז אופרה עשו שיתוף פעולה מהמם עם פרנצ'סקה טולוט, שהיא מאפרת סלבריטאים בארצות הברית, בין היתר מדונה, ביונסי, כאילו אימאלה, איזה שמות, וגם איפרה אותי כאן, עשינו ביחד סרטון. השיתוף פעולה הזה היה מהמם, לפי דעתי עדיין אפשר להשיג את זה בגילטי, זה פשוט פשוט מהמם. אז היה להם גם את הפלטה של הפנים, היו גם כמובן ליקויד ליפסטיקים, אבל אני רוצה להתייחס בעיקר לפלטות, כי
זה פשוט היה מהמם, האיכות של הצלליות, הבחירה של הגוונים, אלה גוונים ש... שפשוט לא רואים כל הזמן, אני מאוד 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 אהבתי את השיתוף פעולה, בעיניי הוא סופר מוצלח, כל הכבוד לאופרה על זה במהלך 2019. עוד פלטות, הפלטות האלה של מק, ה-Art Library. הצלליות של מק נהדרות, תמיד היו, תמיד יהיו, והפלטות האלה פשוט מצוינות, ויש כאן גוונים גם מיוחדים, מעניינים, אני מאוד מאוד אהבתי את הפלטות האלה. גם מבחינת מחיר, בעיניי המחיר מצוין למה שמקבלים כאן. יש בעצם שלוש פלטות כאלה, את הניטרלית הכי פחות אהבתי מבחינת האיכות, ומבחינת איך שהצבעים ככה עובדים ומתפקדים על האפך, אז דווקא את שני אלו הכי אהבתי, שזה הצבעוני והגוונים החמים, שיש כאן כל מיני גוונים שאני מאוד אוהבת, כמו סמואה סילק ואמבר לייטס ורול ו... אמברק, אלה בעצם הפלטות היותר מוצלחות, שוב, הניטרלי קריר יותר, בעיניי הפחות מוצלח מבין השלושה. אומייגאד, יש מוצר טיפוח ששכחתי לדבר עליו, יואו, טוב, אתם תסלחו לי, אבל זה הג'טלאג מסק של סאמר פריידייז, לא מוצר זול, אבל אימא לה, איזה מסכה סלש קרם לחוט. פשוט מדהים ללילה, אם אתם באמת צריכים כזה עוד בוסט ממש של לחות, מעולה, מעולה, מעולה. אני קניתי את הקטנצ'יק כדי רק לנסות אותו ולדעת אם שווה לקנות את הגדול, כי באמת מוצר לא זול, אז אני לגמרי לגמרי אהבתי את זה, וכשאני אסיים את זה כנראה שאני אקנה גם את הגדול אחרי טיסה או בחורף, כשאתם מרגישים שאתם צריכים עוד מסכת לחות ככה טובה. מעולה, Summer Fridays אפשר להשיג בקולט ביוטי, משם אני הזמנתי את זה. אוקיי, אנחנו נעבור לפודרות, כי זאת הייתה שנה נהדרת בתחום הפודרות. כשהתחלתי לחשוב על מה בעצם אני רוצה להציג בסרטון הזה, שמתי לב שהיו לי מלא פודרות שנורא נורא אהבתי השנה. אמרו לי לא להגיד נורא, להגיד מאוד אהבתי, אז מאוד אהבתי השנה. אבל לא רציתי שגם שיהיו פה יותר מדי מוצרים, ורציתי באמת לרכז את האחד או שניים הכי טובים כאילו בתחום. וואי, מה קורה? פתאום שמש. יו. פתאום שמש. אז כמו שאמרתי, אם הייתי צריכה לבחור באמת את הפודרה השנה שלי, זה הפודרה של Fenty Beauty. אימא לאיזה פודרה. מרוב שאהבתי אותה כל כך הרבה, יש לי אותה בשני גוונים. יש לי את הסגלגל לבנדר להערות, ואת הבאטר, שזה בעצם הגוון שלי לפנים. פודרה בתפסורת מצוינת. עמידה מתית, יפה, טובה, לבייקינג, לעדין, גם על אור בוגר יותר, גם על אור צעיר יותר, גם ממלא את הנגבוביות, פשוט פודרה באמת באמת נורא, ממש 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 טובה. השמש, הגשם, מה קורה עם התאורה? אני מצטערת, אתם תצטרכו לסלוח לי היום, כן, מה קורה פה? אבל עוד פודרה שגם מאוד מאוד אהבתי, זאת הפודרה הזו של ג'ורג'יו ארמאני, שהם כאילו לא מגדירים את זה פודרה, לא הבנתי אם זה פודרה או היילייט או משהו in between, אבל זה פודרה לא מתית שנותנת גלו, ומאוד מאוד אהבתי את זה, בעיקר על ימים שלא התאפרתי. קצת פריימר, קצת מהפודרה הזו מעל, ואת נראית מהמם, לא צריך יותר מזה. אני ממשיכה עם עוד שתי פלטות מאוד מאוד טובות שיצאו השנה. הראשונה היא של טאטי. אני גם לא אחפור על זה יותר מדי. יש סרטון שאני מנסה את זה, מעניין אתכם, כנסו לראות. בטוחה שכבר יש לכם ידע על הדבר הזה, כי כל העולם באשתו דיבר על זה, ובאמת הצלחה מסחררת השנה. כל הכבוד לטאטי. כבר אני עושה סרטון כזה, אז למה שאני לא גם אפרגן קצת לעצמי? גם הפלטה שלי, AWB מייקאפ, כמובן נכנסת למומלצי השנה שלי, כי זה מוצר שאני עשיתי, ולכן אני מאוד אוהבת אותה, ומבחינתי זה הדבר הכי מושלם שיצא ב-2019. חכו לראות מה הולך לקרות ב-2020. מבטיחה לכם שגם יהיה מרגש. אוקיי, אנחנו ממשיכים, למרות שהשמש עכשיו מסנברת אותי לגמרי, עם עוד יוטיוברית, ג'קלין היל, שמסכנה השנה, וואו, כמה היא עברה השנה, באמת. My heart goes out to you, ג'קלין, באמת, היא אישה חזקה, אני בחיים לא ראיתי דבר כזה. אני חייבת להגיד לכם שאני קיבלתי את האדמים שלה, ושלי היו ממש ממש טובים, לא היה בעיה איתם, אני אפילו משתמשת בהם. אני קצת, כאילו מסכנה, אני לא יודעת, אני לא רוצה להיכנס לעניינים, כי אני לא יודעת אם
כן היא הסתירה, ניסתה להסתיר כל מיני דברים, כן עשתה דברים מלוכלכים כביכול, לא יודעת, לא נכנסת לדברים האלה, אני עכשיו מדברת נטו על מוצרים, הליפסטיק היה טוב, באמת. אבל גם אימאלה, ההיילייטרים שהיא הוציאה השנה, אם אתם רגע איך נעשה את זה שלא נסרבר אתכם, או, זה קשה, הנה, ככה. אם אתם בקטע של הילייט מטורף, זה מה שעליה היום, שילוב של גם הפלטה המדהימה הזאת זה The Flash, וגם ההיילייטר בבודד, אני קניתי אחד בגוון אקסטרה, אימאלה, זה באמת אקסטרה, כאילו זה הילייט מטורף, לא כולם אוהבים הילייט ברמה כזאת, ובעיניי הילייט ברמה כזאת ביום יום יכולה לפעמים להיות too much, זאת הדעה האישית שלי, אבל היא איכותית, היא טובה, היא הפורמולה פשוט נהדרת, ווואו, כל הכבוד לג'קלין. אנחנו נמשיך לעוד מישהי שהוציאה מוצרים השנה, וזאת ליידי גאגה, ועשיתי גם על זה סרטון. אני חושבת שהליפ גלוסים שלה נהדרים, הצלליות קרם לעיניים מושלם, מאוד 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 התרשמתי מהמוצרים של ליידי גאגה, בעיניי השקה סופר מוצלחת ל-2019. עוד השקה שהייתה ב-2019, זה המאסקרה Paradise Ecstatic של לוריאל, מאסקרה נהדרת, waterproof, פשוט מרימה והאריסים לא זזים במהלך כל היום, היא מצוינת, בעיניי זאת המאסקרה הכי טובה שלי של 2019, וגם המאסקרה של ג'ורג'יו ארמאני, איך אני אגדיר אותה, היא לא ממש מרימה, היא לא נותנת ליפט, היא גם לא עושה הפרדה, שזה משהו שאני באופן אישי מאוד אוהבת במאסקרה, אבל היא כן נותנת ווליום והיא מאוד מאוד שחורה. אז היא גם מאסקרה מאוד טובה. עיפרון לגבות, זה לא מוצר חדש ל-2019, אבל חדש לי, אני קניתי את הגרסה הזו רק ב-2019. האנסטסיה of Beverly Hills Brow Definer, זה העיפרון של אנסטסיה, שזה לא השפיץ הדק, שזה מה ששנים השתמשתי, אלא האלכסוני, וזה הפך להיות הפייבורית שלי. גם החומר נגמר בהרבה יותר זמן, כי יש פה הרבה יותר חומר. אותם גוונים נהדרים של אנסטסיה, ויש משהו קצת יותר נוח לי עם הצורה. אז זה כבר רכשתי שוב ושוב ושוב במהלך השנה. מצוין. מוצרי גבות של אנסטסיה תמיד, תמיד יש מה להמליץ. הסומק קרם הזה ב-2019, I was introduced, איך נגיד את זה? הכירו לי את הסומק הזה במהלך 2019 על ידי אדם, החבר מאוד טוב שלי ומאפר שלי. הוא משתמש בזה עליי ולכן אני רכשתי את זה גם בעצמי אחר כך. פשוט מעולה, זה מה שעליי היום, אני משתמשת בזה ים ים ים, גוון מעולה, הגוון, זה מגיע בשני גוונים, אז זה גוון 0.2 Robust Rhubarb, הגוון השני שאני מניחה שזה ה-0.1, שהוא קצת יותר berry בגוון על הפנים, לא רק מבחינת הגוון, מבחינת הפורמולה, על הפנים, יש משהו פה שפשוט מעולה, אז כן, זה שיש אחד טוב בסדרה, זה לא אומר שכולם טובים, you know what I mean? אוקיי, אז שמש עוד פעם נעלמה, what is going on? מה שעל השפתיים שלי היום, זה הסדרה הזו של פופה, I'm love proof, זה הליקוד ליפסטיקים המתים שלהם שהם הוציאו במהלך 2019, אני השתמשתי בהם מלא, הגוון הזה גם קיבלתי מלא שאלות לגביו, אגב, זה 003, זה משל השפתיים שלי, והאדום הקלאסי זה 011, השתמשתי בשניהם מלא, האפליקטור סופר נוח, מחיר נגיש, זה פופה, אני אגיד לכם משהו, כאילו אני התלבטתי קצת אם להכניס אותם בתור מומלצי השנה, כי תכלס מבחינת פורמולה, אין פה איזה משהו מהפכני או חדשני, אבל הם ממש טובים. הם מייבשים טיפה את השפתיים כי הם ליקוד ליפסטיקים והם מתים, אבל לא משהו שאני לא יכולה לחיות עם זה. העמידות שלהם מצוינת בעיניי, לא, שוב, לא עמידות של שלושה ימים, אבל אני גם לא צריכה דבר כזה, אני צריכה משהו שיהיה לי עמיד לכל היום וזהו, שירגיש לא קרקלי ומגיל על השפתיים, שתכף נדבר על אחד אחר שעשה לי את זה, אלה פשוט טובים, באמת, ובמחיר נגיש וגוונים שמאוד אהבתי, אז החלטתי בסוף כן להכניס אותם בתור מומלצי של כל השנה,
זה כאילו, זה לא קל להיכנס לרשימה של המומלצים של כל השנה. המוצר האחרון הוא מהמם, אני מאוהבת בו. זה ה-Luminous Dewy Skin Mist של Tatcha. זה בעצם ספרי לא מקבע, אלא ספרי שנותן גלו לפנים. ובמהלך ההיריון שלי הרגשתי שאני ממש צריכה את זה, שהאור שלי היה הרבה יותר מיובש. ובסוף זה תמיד נתן לי כזה גלו נורא יפה. עשיתי יותר מוקדם במהלך השנה מדריך למראה זוהר כזה, שכולכם עפתם על המדריך הזה, ובהחלט שם אפשר לראות מה הדבר הזה עושה, ווואו, הוא מהמם. אז זה לגבי כל המומלצים שלי ל-2019, בואו נעבור לדברים שלא עשו לי את השנה, שממש רחוקים מלהיכנס לרשימת המומלצים שלי. אוקיי, אז אני הולכת להתחיל בזה שזה שאני לא הסתדרתי או לא אהבתי את המוצרים הבאים, זה ממש לא אומר שאתם לא תאהבו אותם, יכול להיות שיש לכם דעה שונה לגמרי ממני וזה בסדר, זה חשוב להגיד, כי אני בטוחה שהרבה לא יסכימו עם מה שאני הולכת להגיד עכשיו. אני החלטתי באופן רשמי בשנת 2019 שאני לא כל כך אוהבת את המוצרים של ג'פרי סטאר. אני יודעת שיש כל כך הרבה אנשים שפשוט ירגו אותי על זה, אבל אני חושבת שג'פרי סטאר כמישהו הוא סופר מרשים, ואני מאוד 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 מצדיעה לכל מה שהבן אדם עושה, חוץ מאיכות המוצרים. אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני עשיתי פעם סרטון, וכאילו מאז ניסיתי לקנות עוד ועוד מוצרים, וניסיתי באמת לאהוב את המוצרים, ואני פשוט לא, אני לא יודעת. הוא פשוט נורא נורא מרשים, הצבעים יפים, אבל אני לא אוהבת את התפקוד. ואני יכולה להגיד לכם שזה לא רק אני. זאת אומרת, שמעתי את זה מאוד כמה אנשים שאני מאוד מעריכה את הדעה שלהם. עדן שעובדת איתי, היא גם מאפרת אגב במקצוע, נתתי לה גם לשחק עם זה, וגם היא אמרה לי, וואו, ממש ממש התבאסתי, כאילו חשבתי שאני אעוף על הפלטה. היא לא כזו טובה. ההפך, בעיניי היא גם פשוט לא טובה. אחר כך כאילו נתתי עוד הזדמנות ועוד הזדמנות וקניתי את הסקין פרוסט, פיץ' גאדס. לא אהבתי, לא את הפורמולה, לא את הגוון. לא הסתדר בשבילי. את האודמים. זה כזה... אוח, מה זה? זה בייבי ספייס. זה כזה מגיל על השפתיים. הגוון יפה, אבל זה כזה too thick. אני לא יודעת להסביר, זה כזה קצת דרגי בתחושה, כאילו פיגמנטי מדי ועווה מדי, ומרגיש לא נעים על השפתיים ויושב לא יפה. אם יש לך טיפונת יובש, זה נורא נורא מבליט את זה. מסוג הדברים שאולי מצטלמים טוב, אבל ביום יום הם פשוט לא יושבים יפה והם לא נעימים לשים אותם, ולכן אני כל פעם התבאסתי כששמתי את זה על עצמי, ועוד יותר, ואני לא מוצאת אותו, אני מצטערת, זה הליקוויד ליפסטיק. יש לי ליקוויד ליפסטיק שלו בגוון, אני חושבת שזה אותו גוון, או גוון מאוד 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 דומה לזה, מין ורוד מהמם, נורא נורא יפה, וכל פעם ששמתי את זה, אנשים החמיאו לי על הגוון, אבל בפועל, במציאות, זה נורא הבליט לי את היובש, זה היה נורא נורא לא נעים על השפתיים. הגעתי למסקנה ב-2019, שאני כנראה לא הולכת לרכוש או לנסות יותר מוצרים שלו, כי כל פעם שוב ושוב אני מוכזבת, וזה לא שזה כאילו לא עולה כסף, you know? זה לא כאילו זול. האמת שהמחירים שלו סבירים מאוד בעיניי, אבל זה עדיין, כאילו לא בא לי לבזבז יותר כסף על דברים שאני כנראה לא אוהב. אני חושבת שטאטי המליצה על זה, ובעקבות המלצה שלה אני קניתי את זה, אני חושבת, זה הטארט פורלס מטיפיינג פריימר, וואו, אתם לא מבינים כמה אני שונאת את הפריימר הזה. אני כל הזמן מנסה שוב, בגלל שכאילו קיבלתי המלצה מיוטיוברית, אני כל פעם מנסה שוב לטפוח, לשים, להדביק עם המייקאפ הזה, עם המייקאפ הזה, עם ספוגית, עם האצבעות. לא מסתדר לי, המייקאפים לא יושבים יפה מעל. עוד פריימר שאני גם לא אוהבת, וציפיתי מאוד לאהוב את זה, כי זה נורא נורא יקר, והמוצרים של טאצ'ה כאילו כולם מפים על זה, זה The Silk Canvas Filter Finish Protective Primer. ושוב, אני חושבת שאמרתי את זה כבר בעבר, שכאילו בגלל שזה נורא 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 יקר, זה לא מזיק. אני כל פעם מנסה לאהוב את זה, ומנסה להשתמש בזה, וכל פעם אומרת, זה לא עושה בשבילי כלום, אז למה אני מנסה בכוח? מוצר שזה ממש מראה שכאילו כל אחד יכול שיהיה לו דעה שונה לגמרי לאותו מוצר. אדם אף על המוצר הזה, ואני
שונאת אותו. זה ה-A blush של ג'ורג'יו ארמני, זה סומק נוזלי כזה, הוא פשוט נעלם לי, אני חושבת שאז הייתם איתי, כשניסיתי אותו בפעם הראשונה, הוא פשוט מכתים ונעלם, ואני לא מסתדרת עם זה בכלל. גם זה, בגלל שזה כאילו ארמני, אני מנסה שוב ושוב ושוב להשתמש בו ולאהוב אותו, וזה לא קורה, זה פשוט לא קורה לי. הייתי ממליצה לכם פשוט לדלג הלאה, כי באמת לא זול וחבל. סמשבוקס הוציאו השנה כמה דברים שמאוד אהבתי, וזה אחד ממה שמוצר אחד שלא אהבתי. הם הוציאו קולקציה מדהימה, שהכל כזה קריסטלים והעיצוב מהמם, אבל איכות של הפלטות האלה פשוט בעיניי לא טובות. כן, יא. לא, לא. גם המייקאפ הזה שהם השיקו ממש לא מזמן, זה ה-Studio Skin Full Coverage 24 Hour Foundation. תקשיבו, המייקאפ הזה, כאילו love-hate עם המייקאפ, כי מצד אחד הוא מצטלם עם הלא, וואו, הוא מת, הוא עמיד, הוא מכסה בטירוף. כנראה שלפני כמה שנים הייתי אפה על המייקאפ הזה, אבל בשנים האחרונות שהאור שאני מתחיל להזדקן, אין מה לעשות, ולהיות יותר ויותר יבש, המייקאפים המאוד מתים ומאוד מאוד מאוד מכסים האלה כבר לא נראים טוב עליי. וכשאני שם אותו, לי יש אור שהוא לא מאוד מקומט, בוא נגיד את האמת, כשאני שם את המייקאפ הזה, אז פתאום המצח שלי, כאילו נעים לי הפסים האלה על המצח, זה פשוט לא יושב לי טוב. ולכן אני בטוחה שיש המון אנשים שעפים על המייקאפ הזה, אני חייבת להגיד לכם שהדעה האישית שלי זה שהוא לא ישב עליי טוב בכלל. ואכזבה מאוד גדולה כי... לא יודעת, כאילו, התאכזבתי, כי נורא רציתי לאהוב את זה. זה כאילו, זה שוב, זה כאילו love-hate. אני לא יודעת אם מגיע לו להיות במאכזבי השנה שלי, כי אני יודעת שאני עדיין אשתמש בזה שיש לי צילומים. נגיד שיש לי אירועים שאני צריכה להיות קצת עם cake face ועמידות, אני עדיין אשתמש בזה. אז אני לא יודעת אם זה נכון להגיד שהוא ממש במאכזבי השנה, אבל זה הדעה שלי לגבי המייקאפ הזה. KKW Beauty, מה זה? אני ניסיתי לא מעט מוצרים, הכל היה ממש גרוע בעיניי. ממש, ממש גרוע בעיניי. הליקוויד ליפסטיקים, הגלוסים, ואפילו השימרים, שכאילו אתם אומרים, שימר, כמה קשה זה כבר יכול להיות לעשות שימר טוב? אוף, נראה לי צריכה לזכור את הווילון שלך. זה מה זה מתסכל, אני 8 שנים ביוטיוב ועדיין רבה עם המזג אוויר כשאני מצלמת סרטונים, למרות שאני עם תאורה מלאכותית גם. בקיצור, no. KKW, no. Maybelline הוציאו Super Stay Matte Ink חדשים בגוונים בעיניי מזעזעים ב-2019, פשוט הגוונים נורא נורא לא יפים. הפורמולה טובה והכל, גוונים no, זה היה ממש מס, ממש מס. והודה ביוטי, הוציאה Matte and Metal Melted Shadows, שצד אחד זה מט, צד שני זה שימר גליטר כזה, פורמולה על הפנים, בינינו, על הפנים, מזל שהודה לא יודעת עברית, גם ככה היא לא מתה עלינו, ממש מאכזבת השנה. לבריאות ג'אנגו. נכון אמרתי שהסרטון הזה לא יהיה 30 דקות, בסוף הוא יהיה 30 דקות. Charlotte Tilbury's Magic Cream, לא מוצר חדש של 2019, אבל מוצר שניסיתי ב-2019, ובעיניי, way too much money, כאילו ממש יקר בשביל קרם לחוט מאוד בסיסי שלא עושה. לבריאות ג'אנגו. זה אומר שזה האמת, לא ככה אומרים. לא עושה כלום. הקולקציה הזו של האושן של קיקו, אני לא. האריזות מהממות, אבל המוצר בפנים לא. ואני מרזיקה ספציפית את המוצר הזה, שזה הברונזר ב-02 Natural Sienna, אבל אני מדברת לגבי כל הסדרה, כי יצא לי לנסות את כל הסדרה, אני קניתי את הסדרה עוד הרבה לפני שזה הגיע לארץ, אני חושבת שבפסח כשהיינו בפסח כשהייתי באיטליה קניתי את זה, ופשוט אריזות, זה מה שנקרא Don't judge a book by its cover, כאילו איך אומרים זה בעברית? אל תשפוט את הספר אלא מה שבתוכו או משהו כזה. זה הכל, אני ממש ניסיתי לא לחפור אבל כנראה שבכל זאת חפרתי, מה שאומר שכנראה ש-2020 לא הולך להיות שונה מהשנים הקודמות ועדיין יהיה שנה מלאה בחפירות שלי בכל מיני תחומים ונושאים.
היי ג'אנגלולו. חיים. אם מעניין אתכם לראות עוד סרטון על מומלצים ומאכזבים של 2019 בנושאים שהם לא קשורים לביוטי, תגידו לי בתגובות. אופנה, טרנדים, בייבי, ואני מבטיחה שהסרטון הבא בערוץ יהיה על קיטו, כי מלא אנשים שואלים אותי לגבי התזונה שאני אוכלת כרגע באינסטגרם. אני חושבת שזה 70% מההודעות בדיירקט, אם אני יכולה פשוט לפרט על הקיטו ולהסביר מה זה. אז אני מבטיחה שזה יהיה הסרטון הבא בערוץ. צ'אנקו, אתה מתערב. אז זה יהיה הכל הפעם, מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון, לא לשכוח ללחוץ לייק אם אהבתם, אם אתם לא רשומים עדיין לערוץ, זה הזמן להירשם. אוהבת את כולכם, אנחנו ניפגש בסרטון הבא.